למרות שהילד שלכם יחיד ומיוחד ואין כמוהו בכל העולם, בסופו של דבר האתגרים של ההורים דומים מאוד בכל המשפחות, ואנחנו עם סיכום הנושאים הנפוצים שהטרידו אותנו ההורים השנה, ואילו מסקנות ניתן לאמץ לשנה הקרובה. נמצאת איתנו שרי גלב, מנחת קבוצות הורים. שלום לך. שלום, שלום. במקרה הזה מותר להתרפק על הביטוי צרת רבים חצי נחמה. אנחנו באמת, כל ההורים מוטרדים פחות או יותר מאותם נושאים? פחות או יותר. כמובן שזה קצת אינדיבידואלי, אבל בהחלט אני יכולה להגיד לך שההורים מתעסקים, א', עם נושא של קונפליקטים. יש לנו קונפליקטים, יש לנו את ההבדל בין פינוק לאהבה, שיש שם בלבול גדול מאוד. מסכימה איתך. נושא של ההורים שיש להם את הקונפליקט בין צורכי הילד, הצרכים האינדיבידואליים של הילד, לעומת צורכי החברה. אם אנחנו מדברים על לדחוק בילד בגמילה, בגלל הנושא של היום גני חובה, ילד בן 2.5-3. זה נושא חם מאוד. עכשיו הרי, את יודעת, אנחנו אמורים להכניס אותם בגיל 3, הם אמורים להיות גמולים, עדיף, נכון? אם את שואלת מבחינת הילד, ממש לא. כי לכל אחד יש את ההתפתחות שלו. אז זהו, אז איפה הנושא הזה עומד? אנחנו נתקל עליו כי הוא באמת מאוד אקטואלי. מה אנחנו עושים עם ילד שבגיל 3 עדיין לא גמול מטיטול? אז אני לא הייתי רוצה בדיוק להתייחס לנושא של הגמילה, אני הייתי רוצה להתייחס מה התפקיד שלנו כהורה. בבקשה. כיוון שבנושא של גמילה יש לנו באמת את העניין טיפת חולה, ואת יודעת, רופא ילדים, אבל יש לנו תפקיד. ואני כהורה נקרא בין הרצון שלי שהילד שלי יתפתח בצורה נורמלית. בזמן שמתאים לו, בכל ילד יש לו את ההתפתחות שלו, אם זה בשחילה ואם זה בדיבור, ולבין זה שאני מגיע לגן, ובגיל 2.5-3, אם הוא לא גמול, אז עלולים לקרוא לי היום, כיוון שאין מספיק גננות וסייעות, וקוראים לי לגן, ואם הוא עשה קקי ואין מי שיחליף אותו, בואו תיקחו אותו. זה לא רק זה, זה גם, את יודעת, אם הוא נמצא ליד ילדים לא גמולים, יכולה להיות לו איזה בעיה תדמיתית עם עצמו. לא, אני לא חושבת, לא בגילאים האלה. לא, כיוון שילד, ברגע שזה בא בצורה טבעית, כל הילדים, את מכירה הרבה בני 18 שעוד עושים בטיטול? ממש לא. יופי. אז אם אנחנו מאפשרים לילד להתפתח בצורה טבעית ונכונה, ונותנים לו את הקר הבטוח לזה, בסופו של דבר הוא נגמל. מה הטעויות הנפוצות שאנחנו ההורים חוטאים בהם? לחץ. את מדברת על הנושא הזה של הגמילה כרגע, כי יש הרבה מאוד דברים. כן. קודם כל הרבה לחץ והרבה מתח. אני חושבת שאחד הדברים שאני חווה עם הורים, ואני נפגשת במכון אדלר מדי ערב עם הורים, זה באמת שאנחנו איבדנו את ההנאה ממערכות היחסים שלנו. גם בזוגיות וגם בהורות. נקודה חשובה, איך את מסבירה את זה? לחץ, מתח, ריצה אחרי הדברים הלא חשובים, סדרי עדיפויות שאין לנו שום מושג מה חשוב לנו באמת. הרבה יותר חשוב לנו שהדברים יתוקתקו ושיעורי בית ושהבית יהיה נקי, ולא חשוב לנו הרווחה, ואני כל הזמן אומרת. אז בואי נתעכב על מה כן, על מה חשוב. אז זה מה שאני רוצה להגיד. נורא חשוב בעיניי לזכור שנר כבוי לא יכול להדליק אף נר אחר. מה זה אומר? שאם את לא עם שמחת חיים, ועם כוח, ועם אנרגיה, ועם אופטימיות, לא תוכלי להעביר שום דבר, לא בזוגיות שלך ולא לילדים שלך. ולכן, קודם כל, אדם צריך לדאוג לעצמו. רואים את זה במטוס, נכון? יש את כל ההזהרה הזאת. קורה משהו, קודם כל תשים מסכת חמצן לעצמך המבוגר. כן. כי אז תוכל, ואנחנו שמים את עצמנו בצד. ולכן הדבר בעיניי החשוב ביותר, זה קודם כל לראות את הצרכים שלי, של בן הזוג, של הילד שלי. יותר מזה. אנחנו, אחד הדברים שמעלים הרבה מאוד בקבוצות, ואנחנו רואים את זה בכלל בחיים, זה שאני שם את עצמי ואת הזוגיות שלי. אי שם בסוף? אם אני בכלל שם את זה. אני אגיד לך מה, אנחנו נמצאים בעידן של הורות מאוד תובענית. אולי יותר מדי אינפורמציה אפילו לפעמים, אני מרגישה שאנחנו מקבלים, ואנחנו רוצים להיות מושלמים בהכל ולתת להם הכל. איך אנחנו מוצאים את קו האמצע הזה, שבאמת לא לוותר על עצמנו ועל הזוגיות שלנו? אני חושבת שקודם כל ההבנה צריכה להיות, אנחנו קודם כל, לפני כן אנחנו מתנהגים בצורה אוטומטית. אנחנו מגיבים. אבל הורות צריכה להיות מתוכננת. את צריכה לדעת מה המטרה שלך. מיכאל אנג'לו אמר שהצרה הכי גדולה שלנו, זה לא שאנחנו שמים את המטרה גבוהה מדי ולא מגיעים אליה, אלא שאנחנו קובעים לעצמנו מטרה נמוכה מדי ומגיעים אליה, ובחינוך את רואה את זה כל הזמן. הרבה פעמים, כדי שיהיה שקט תעשייתי ויהיה לי קצת שקט, והילד בן 2 רוצה משהו והוא לא מקבל, אז הוא צורח, אז אני נותנת לו, העיקר שיהיה בסדר, ואני פועלת ברגשי אשם. כשאני בעצם שוכחת מה התפקיד האמיתי שלי. לגדל ילד, עם ביטחון, עם דימוי עצמי טוב, שיודע להתנהל בחברה הזאת, שמכיר את החוקים של משחק החיים. אז זהו, אז באמת רגשות אשם הם משחק החיים לצערי היום אצלנו ההורים. אנחנו אנשים עובדים, נשים עובדות, חוזרים הביתה, אנחנו רק רוצים לפצות את הילדים, אנחנו מוצאים את עצמנו, מפצים אותם ולא מחנכים אותם, ואולי זו הבעיה בעצם. טעות גדולה, יחד עם הפינוק.
אז בדיוק, אמרנו, ההבדל בין הפינוק לחינוך הוא דק מאוד, בין אהבה לפינוק. אהבה, מה זה אהבה בכלל? אהבה קודם כל זה כבוד. אהבה זה קודם כל לאפשר לאחר. הילד מאושר, זה כמו, מה זה צ'ק מאושר? שאישרו אותו, נכון? שקיבלו אותו, הוא בסדר. ילד מאושר זה ילד שאישרו את המקום שלו כמו שהוא. שהוא מרגיש בטוח ואהוב ונחוץ ומשמעותי ושווה. זה ילד. לא שעושים לו, קונים לו, מפצים אותו. זה לא ילד מאושר, זה ילד מתוסכל שבטוח שבחוזה שלו עם החיים כולם אמורים לשרת אותו. הוא במרכז. אחר כך אני מתפלאה שהוא מגיע לגיל 15, נכון? יושב עם הרגליים על הזה. אמא שוקו. ואז אמא רצה, היא רק הגיעה מהעבודה מסכנה, אבל הוא מסכן, הוא כבר 3 שעות יושב. ואחר כך הוא אומר לה, אבל זה לא חם. והיא לא מבינה למה הילד לא עושה כלום. הוא לא מתאמץ. אני מאוד מקווה, שרה, ששנה הבאה אנחנו נדבר על נושאים אחרים טובים אלה, ובאמת עצמאות, לתת להם את העצמאות ולוותר על רגשות האשם. לא צריך אותם. תודה רבה.